שלום לכם מכלכליסט TV. בגני התערוכה בתל אביב מתקיימת תערוכת המכשור הרפואי Made in Israel של מכון הייצוא, בנוכחות של כמה עשרות חברות ישראליות וקניינים רבים מחול. בואו נראה. מה שיש לנו כאן זה פיתוח שאנחנו מקווים שיוכל להחליף את בדיקת הלב במאמץ הסטנדרטית. אנחנו יכולים אחרי הקלטה של שעה אחת של הולטר לנתח את התוצאות של הולטר ולזהות אם לבן אדם יש מחלה איסכמית בלב. בדיקת הלב במאמץ היום, במחקר שלנו שעשינו, ידע לזהות 3 מתוך כל 10 חולים. אנחנו יודעים לזהות 8 מתוך כל 10 חולים. אז אני מכוות עכשיו, הסנסורים על הגוף, המכשיר מתחיל לנטר אותי, אני אסתובב כאן בתערוכה במשך כשעה, מקווה שיצא שאני בסדר. עברה שעה ומשהו, המכשיר ניטר את פעילות הלב שלי, אני עכשיו אוריד את הסנסורים. So Mel, is everything okay with me? Yes, you are healthy, you scored a result of 3.28. So as long as it's over 2, you're good. So tonight you can celebrate. Thank you very much. טוב, אז תוצאות של לב שלי בסדר. אנחנו מסיימים את הביקור שלנו בתערוכת Made in Israel. התערוכה תנהל מחר בערב. נתראות מכלכליסט TV.